ובאתי להיות שר אוצר. עכשיו אנחנו בתוך המשבר שאתה יודע. אני חושב שאזרחי ישראל לא מבינים את עומקו ורוחבו. והיינו במצב ארגנטינאי, אבל היינו במצב קשה מאוד. איך יוצאים מזה? מיניתי צוות. מאוד מוכשר, שאנשים מאוד מוכשרים. התפלא אחד מהם היה בחור צעיר בשם ירון זליחה. כן, לא מוכשר. אני רציתי אנשים, יהיה להם את אותה תשוקה, אובססיה, זה כבר יותר קרוב. אותו להט בדיוק להפוך את ישראל לכלכלה חופשית, להפוך אותה מכלכלה סוציאליסטית ריכוזית, לכלכלה דינמית חופשית, תחרותית, שתוכל להתחרות בשוקי העולם, ולהביא רווחה ורמת חיים חדשה לכל אזרחי ישראל.